אנחנו נבקש עכשיו מהתודעה של הגוף האתרי שבו קיימות הצ'קרות והמרידיאנים להיפתח, לקבל את התודעה של התדר, של הדאבה הלבנה, של התואר וההתעלות. אנחנו מבקשים מהתודעה של הגוף הרגשי, מכיל את כל הרגשות בתוכנו, להיפתח, להכיל תואר יותר גדול, להעלות את התדרים שלו, להתעלות מעבר לרגשות הקשים שאנחנו חווים, לרגשות יותר גבוהים, לאהבה, שמחה, הודיה, סליחה, הרמוניה. מבקשים על האהבה הלבנה לעזור לנו להגיע לתואר רגשי יותר גבוה. אנחנו קוראים עכשיו לגוף המנטלי, מבקשים ממנו, גוף המנטלי שמכיל את כל האמונות שלנו. מבקשים ממנו להכיל את האהבה הלבנה, לספוג אותו לתוכו. לתת לה להאיר את כל האמונות שלנו שלא תואמות עם האמת האוניברסלית. מבקש לשלוף אותם בכל הרמות, לבטל אותם משלוש רמות, לפתור ברמה ההיסטורית ולשלוח באור בורא. ובמקומם להאיר עם האהבה הלבנה. Hold your mind steady in the light. החזיקו את התודעה שלכם יציבה באור. קוראים לגוף שנקרא בודיק, הנשמה. מכיל את הרישומים הקרמטיים שלנו. להכיל את התדר לאהבה הלבנה. של התואר וההתעלות, לעזור בשחרור של הקרמה, לשרוף קרמה, ללמוד את השיעורים הקרמטיים שלנו ולשחרר את כל המטען שיש לנו מחיים אחרים. נקרא לגוף נקרא אטמה, שהוא קשור לרצון. איפה שהרצון האישי שלנו יכול להתחבר לרצון האלוהי. נבקש לשרוף בתוכנו את כל מה שמפריע לנו להתחבר, להרגיש את הרצון האלוהי וליישם אותו בחיי יום. נבקש לשרוף את כל תחושת הנפרדות שיש בינינו לבין הבורא. בינינו לבין האמת והאחדות והאהבה של האלוהות. צריכים לעורר את החיבור בין האישיות, הנשמה, רוח והעצמי אלוהי. שהם בעצם התהליך של ההתעלות, החיבור הזה, החיבור המחודש הזה. עכשיו אנחנו מבקשים להתחבר לגוף מספר 9 בתוך השדה שלנו, שהוא בגודל של כדור הארץ, קוראים לו העצמי הפלנטרי. יש ישות שכרגע זה לא בודה, זה היה סנת קומר, קוראים לה הלוגוס הפלנטרי, ישות שכל כדור הארץ נמצאת בתוך השדה שלה. אנחנו מבקשים ממנו ברכה עכשיו לפתח את החלק הזה של ההוויה שלנו. להדליק את הגוף הזה ולבקש ממנו לשאוף גם את התדר של הלהבה הלבנה. להרחיב על פני כל הפלנטה יכולים לראות את הראש שלכם נמצא בקוטב הצפוני
צ'קרת השורש נמצאת בקוטב הדרומי, וכל כדור הארץ הוא נמצא מסביבכם. אתם יכולים לראות את היבשות ואת הארצות השונות, לשלוח מתוך הלב שלכם את האור. שהלב שלכם והלב של אמא האדמה יהיה אחד. יש בתוכנו את המרחבים האלה. תרשו לנו להיפתח, תרשו לעצמכם להרגיש את זה. עכשיו אנחנו מבקשים להיפתח עוד יותר אפילו. מדמיינים שהלב שלנו הוא אחד עם השמש ועץ החיים, שבעצם כל ספירה היא מסמלת אחד הכוכבי הלכת במערכת השמש. אז השדה שלנו מתאחד עם השדה של מערכת השמש בצורת עץ החיים. מבקש מהלהבה הלבנה לעורר את כל הספירות וכל ערוצי האנרגיה הנתיבים בעץ החיים. בהתאם למידת ההכלה שאתם מסוגלים כרגע. אני מבקש עכשיו לפתוח עוד יותר. הלב שלכם מתחבר ללב המרכזי, לשמש המרכזית במרכז הגלקסיה. ומתוך הלב יוצאים שתי ספירלות, כמו הספירלות של הגלקסיה. ומיליארדי מערכות השמש מסתובבות סביבכם עכשיו. הגוף מספר 11 בתוך השדה של האנושי, הוא מכיל בתוכו את כל הגלקסיה. בשביל החלל. אני קורא ללורד מלכיאור, שהוא הלוגוס הגלקטי. לתתכם ברכה. שתחושו את המרחב הזה שגם העצמי האלוהי שלכם קיים בו. כל הגלקסיה. התיישרות גלקטית קורית עכשיו בין הלב שלכם לבין הלב של מרכז הגלקסיה. השמש המרכזית. בעוד שלב אחד אנחנו עוברים לממד ה-12, לגוף ה-12, ומבקשים לפתוח את הצ'קרה מספר 12 שנמצאת מעל הראש, ולגוף שלנו שהוא אחד עם כל היקום. אנחנו קוראים ללורד מלכי צדק, שהוא הלוגוס האוניברסלי, ושואפים את האנרגיה הלבנה, מרחיבים אותה על פני כל היקום. כל אדם הוא יקום שלם בתוך עצמו. יש לו את הפוטנציאל גדילה של יקום שלם. תחוו עכשיו את החיבור בין האישיות שלכם לבין העצמי האלוהי שלכם, שנוכח בכל היקום, אחד עם הבורא. אנחנו אף פעם לא נפרדנו מהבורא, רק שכחנו את החיבור אליו. לא תזכרו